זאת זכות גדולה עבורנו לארח היום כאן, בכנס הזה ספציפית, אבל כמובן בצל קורתנו בכלל אקדמית אחווה, את כבוד שופט בית המשפט העליון, השופט יוסי אלרון. ברשותך, אדוני, אני אשמח לומר כמה דברים שאני לא בטוחה שכולכם יודעים על כבוד השופט אלרון. בשנת 1994 הוא התמנה לשופט בבית המשפט, בבית משפט השלום בחיפה, לאחר שנים שעסק בעריכת דין. אני חושבת שזה כמעט נדיר היום לראות שופט שעושה את כל הדרך הארוכה הזאת וכמה זה חשוב. בשנת 2003 מונה לשופט בבית המשפט המחוזי בחיפה ועסק בעניינים אזרחיים, מנהליים ופליליים. החל משנת 2005 דן כאב בדין במגוון רחב של כתבי אישום בעבירות חמורות ועמד בראש הרכבי תיקי פשע חמור ואירורים פליליים בבית המשפט בחיפה. בשנת 2012 קודם לכהונת סגן נשיא בבית המשפט המחוזי בחיפה, ולאחר פרישתו של סגן הנשיא היה אחראי בין היתר על המחלקה הפלילית בבית המשפט המחוזי, וב-2013 החל לכהן כנשיא בית המשפט המחוזי בחיפה. אני לא יודעת כמה מכם מכירים, זה הרי כנס אקדמי, לא הרבה מכירים את בית המשפט מבפנים. לי יצאה, הייתה לי הזכות להגיע לבית המשפט המחוזי בחיפה, במסגרת של כמה תיקים שהצגתי בהם דרך מרכז תמורה, ואז באחת הפעמים השופט אלרון הזמין אותי אליו, והוא אמר לי, הוא היה אז נשיא, הוא אמר לי, בואי אני אראה לך את המקום הזה, וזה עם מין מבנה כזה מדהים של ספינה, והוא עמד שם, הרגשתי שאנחנו עומדים שם באיזשהו רגע מכונן, אני חושבת שבהחלט הרקע הלא שגרתי של השופט אלרון גם בהקשר האישי והחברתי שממנו מגיע, הוא כזה שאפשר לראות אותו בא לידי ביטוי בפסיקה שלו, החל מהמינוי שלו לבית המשפט העליון בשנת 2017. הדבר הכי קרוב ומכבד מבחינתי לזה, זה ששנינו היינו מועמדים באותה רשימה לבית המשפט העליון, וכל כך שמחה מהרבה סיבות שהוועדה בחרה נכון בשופט אלרון. והעבודה שהוא עושה בבית המשפט העליון, ניתן לראות כמה היא מושפעת מהרקע האישי שלו. הוא שוקד על פיתוח של תפיסה משפטית שקשובה לזכויות אדם, לזכויות נאשמים ולצדק חברתי, ואני לא יודעת כמה מכם יוצא להם לקרוא פסיקה שהשופט אלרון הוא זה שכתב אותה. תציצו, איך עושים בתוך כאילו פסיקה הכי פלילית, שגרתית או כזו או אחרת, פשוט מדהים לראות איך מנצלים את הבמה כדי להעביר מסרים חשובים על תפקידו של המשפט מעבר לכללים היבשים. אני יכולה להגיד בהקשר של רצח נשים, ממש רק לאחרונה ביקשתי מהשופט לכתוב הקדמה לספר ש הוצאתי יחד עם דוקטור חווה דיין בנושא של רצח נשים, והשופט כאילו כמובן במדיבותו אמר בשמחה, ושלח לי כמה פסקי דין בנושא של רצח נשים שהוא כתב, החשוב, כאילו תיקים פליליים, והמניפסטים שיש בהם על התופעה הזאת, על הגינוי שהיא נדרשת לו, על היסוד המימד של חוסר השוויון וחוסר הצדק המגדרי שבו היא מצויה, אלה טקסטים שלא היו מביישים כל לוחמת צדק בתחום, אז אני גם מודה לך על הכתיבה הזאת, ותודה שהגעת אלינו. הרצאתו של השופט אלרון תהיה כמובן בתחום הממשק שבין המשפט הפרטי וסוגיות של צדק חברתי. בוקר טוב. ראשית, אני מודה לפרופסור רפאת ביטון על ההזמנה לבוא לכאן ולהרצות בכנס, וכמובן שאי אפשר לסרב לה, ונהניתי ברצון רב, ותודה כפולה על הדברים החמים שציינת אודותיי, אני מודה לך. זה לא דבר של מה וכך בימים אלה לקבל מחמאות ודברים חמים שכאלה. ההרצאה שלי תעסוק בסוגיות חברתיות במשפט הפרטי,
ואני אניח בפניכם מספר פסקי דין שהייתי שותף להם הן בהרכבים והן בדעות מיעוט כאלה או אחרות בפסקי הדין הללו. אבל ראשית אפנה, הכותרת היא כמובן סוגיות חברתיות במשפט הפרטי. אפנה למספר מילים לגבי, ברשותכם, לגבי האגודה הישראלית למשפט פרטי, כפי שלמדתי אודותיה. האגודה הישראלית למשפט פרטי הפועלת לפיתוח השיח האקדמי בתחומי המשפט הפרטי מהווה מקום טבעי לדיון בהשלכותיו החברתיות הרחבות של המשפט הפרטי בישראל, ואכן אין חולק כי למשפט הפרטי השלכות חברתיות נכבדות. באופן הפשוט ביותר, המשפט הפרטי עוסק בהקצאת זכויות בין פרטים ובאכיפת זכויות אלו על ידי המדינה. תפקידה של המדינה בהקצאת זכויות אלו מעורר לא פעם שאלות מדיניות באשר להשלכות החברתיות של הכללים החלים במשפט הפרטי. בהתאם, שיקולי מדיניות חברתיים עומדים לא אחת בבסיס כללים משפטיים אשר תכליתם למנוע פגיעה בזכויותיהן של קבוצות מוחלשות בחברה. עלינו השופטים מוטלת אפוא חובה כבדת משקל להקפיד כי המשפט מקיים תכלית זו במקרים שנועדו לכך. לא ארחיב על כל אחת ואחת מהדרכים שבהן המשפט הפרטי משיק על סוגיות חברתיות שונות, שכן אין לדבר סוף. אולם מבקש להתמקד בכמה סוגיות אשר עסקתי בהן לאחרונה, המבטאות היטב את השלכותיו המשמעותיות של המשפט הפרטי, לא רק על הפרט המתדיין, אלא גם על החברה בכללותה. אציין מספר תחומים המעוררים במיוחד את הצורך במודעות חברתית ואנושית כשופט, ובכלל זה תיקי חדלות פירעון, תיקים שבמוקד שלהם ניצב סכסוך שמקורו בהלוואה חוץ-בנקאית, וכן את הזכות הגישה לערכאות. פערי הכוחות בין הצדדים במקרים אלו בולטים, ולבית המשפט סמכות רחבה יחסית, הן באשר לאופן ניהול ההליך והן באשר לתוצאותיו. כך למשל, בשנים האחרונות, היה בית המשפט העליון נכון להתערב בהוראותיו של הסכם הלוואה חוץ-בנקאית שקריטתו הפרה את חובת הגילוי הקבוע בדין. אני לעניין זה מפנה לפסק הדין בעניין Quality Credit Fund. מה היה לנו כאן בתמצית בלבד? בני זוג תושבי צפת שבנם לקח אותם לבקוח באי חברה שמנהלת קרן במסגרתה מושקעים כספים הניתנים כהלוואות קצרות טווח, והם חתמו על הסכם הלוואה לא צמודה לתקופה של שנה בריבית של 15% מראש, תוך קיזוז סכום הריבית למשך השנה הראשונה. באותו מעמד שהם חתמו על שטר המשכון לשעבוד הדירה שלהם, שסביר להניח שבצפת היא לא הייתה דירה יקרה במיוחד, כמדומני שזה היה משהו בסביבות ה-700,000 שקל, על שטר משכון לשעבוד הדירה שלהם נרשמה בלשכת רישום מקרקעין, וכשלוש שנים לאחר מכן, כפי שקורה לו אחת, הבן בעצם לא עמד בפירון ההלוואה שהוא היה צריך בעצם לפרוע אותה, והמשיבה, אותה חברה שהלוותה את הסכום הכספי, כמדומני נדמה לי שזה היה 400,000 שקל, ובקיזוז אותם 15% הם קיבלו בסופו של דבר 300,000 שקלים. הגישה בלשכת ההוצאה לפועל בקשה למימוש המשכנתא ומינוי כונס נכסים שיפעל למכירת הדירה. עכשיו, מה הנתונים שהיו לנו לגבי אותם זוג קשישים? המערער היה חולה אלצהיימר,
חסר השכלה, שעבר בשנים האחרונות שלושה ניתוחי גולגולת ומוח, והמערערת סיימה 5 שנות לימוד והייתה עקרת בית כל חייה. הם שניהם בעצם התקיימו מקצבת ביטוח לאומי, והדירה בעצם הייתה רכושם, הייתה כל רכושם. המערערים טענו, וזה הוכח, כי המסמכים עליהם חתמו לא הובאו לעיונם מראש, לא ניתנה להם הזדמנות לקרוא אותם ולהתייעץ עם עורך דין לפני החתימה, בכלל זה המשמעויות של אי עמידה בסילוק ההלוואה לא הוסברו להם, ובכלל הדבר הכי קשה מבחינתם, האפשרות בעצם שהם יפונו מדירתם היה והחוב לא ייפרע. הנשיאה חיות שישבה בראש ההרכב קבעה, יש להורות על החזר קרן ההלוואה בתוספת הפרשי הצמדה בלבד ולא ריבית, זאת בהינתן החריגה המשמעותית מהריבית המותרת. הפרות החוק האחרות מצד המשיבה, התנהלותה בהליכים המשפטיים, וכן בהינתן מצבו הבריאותי הקשה של המערער כיום ומצבם הכלכלי הדחוק וגילם המתקדם של המערערים בנסיבות אלה, נראה כי תוצאה זו משרתת באופן נכון הן את שיקולי ההרתעה והן את שיקולי הצדק. מאותם טעמים, כעבור זמן מה, סברתי בדעת מיעוט בתיק אחר שגם כן הגיע אלינו, בעניין אלישקוב, כי יש לאכוף באופן דווקני את המגבלות החלות על גביית ריבית נשך הגבוהות בצו הריבית. זאת אף כאשר אי החוקיות שבהסכם ההלוואה נבעה מטעות שיפוטית של בית המשפט, שראה לנכון לאשר את תנאי ההסכם בלי שהיה מודע לאי החוקיות. במקרה הנוכחי, שוב, ההלוואה הזו וההסכם בין הצדדים התגלגל בשני הסכמים שבאו לפני בית המשפט המחוזי. אני רק אזכיר שריבית נשך בעצם מגדילה משמעותית את גודל החבות ביחס לקרן עצמה, וכך היא עלולה להוביל בקלות לשקיעת החייב בחובות, דבר שהתרחש בעניין הזה. אני סברתי כאמור בדעת מיעוט שאין מקום לאפשר למתדיין מתוחכם הפועל בשוק ההלוואות מזה שנים ארוכות לגבור על הוראות קוגנטיות של חוק הריבית באמצעות שימוש בהסכמי פשרה כגושפנקה לפעילותו הבלתי חוקית. אחרי שהתייחסתי בתמצית לנושא של ההלוואה החוץ-בנקאית, אני מבקש לפנות להעיף מבט לעניין חדלות פירעון, תיקי חדלות פירעון, כפי שבאו בפנינו, וגם כאן אני מציג את נקודת מבטי בנושא הזה. בתיקי חדלות פירעון, לבית המשפט תפקיד משמעותי בשמירה על זכויות החייב ובאיזון זכויות אלו למול זכויותיהם של נושיו. במסגרת הדיון בהלכת ידידיה, הלכה שנקבעה בפני בית המשפט לפני כ-50 שנה, נדרשתי בעצם לאיזון הדין זה בהרחבה. היות ואינכם משפטנים, אני פשוט אציג את השאלה. הרוב הקהל הוא משפטן. סליחה, אני לא ידעתי. לא, מאה אחוז, אוקיי, אוקיי. מצוין, אני ממש מתנצל. חברים, חברות, אני ממש מתנצל. לא, יש גם וגם, אתה פה, אתה צודק לגמרי, זה מתאה, יש גם וגם. אוקיי, אוקיי. זה מחמיא. מצוין. עוד פעם, סליחה? זה מחמיא. יש כמה שלא משפטנים. אוקיי, טוב. אז זה עושה לי את החיים קלים יותר בהבנה של הדברים שאני אומר. לא, זה גם להם נסיכו שגם המשפטנים זה יועיל. אוקיי. השאלה המשפטית שעמדה בזמנו לדיון בפרשת ידידיה התייחסה להעברת הזכות למימוש תביעת ניזוק, חדל פירעון, בגין אובדן כושר ההשתכרות שלו לידי הנאמן בפשיטת רגל. ההלכה הפסוקה בעניין זה לאורך שנים ארוכות הייתה כי הזכות תיוותר בידי פושט הרגל. נטען על ידי ציבור רחב של אלה שמתעסקים בנזיקין בעיקר, כי הלכה זו גרמה לכך שלעיתים חייבים נהנו במרכאות
מכספים רבים שבהם זכו מתוקף תביעת פושט הרגל לאובדן כושר ההשתכרות, בעוד הנושים נותרו עם ידיהם על ראשם. הן בדיון הראשון והן בדיון הנוסף בעניין קוגן, חבריי להרכב, בהתחלה ישבנו כמובן שלושה, אני הייתי בדעת מיעוט, באותה דעה שאני הולך להציג לכם כרגע, לבריאות, ולאחר מכן הייתי גם בדעת מיעוט בהרכב של הדיון הנוסף של חמישה שופטים. חבריי סברו כי הלכת ידידיה פוגעת בנושים יתר על המידה, ועל כן יש לבטלה, אני סברתי אחרת. גישתי אז כהיום היא שהזכות של הניזוק לתבוע ולפרע בגין אובדן כושר ההשתכרות היא זכות אישית שאין לאפשר את העברתה על ידי הנאמן. כפי שציינתי בחוות דעתי, יש חששות, חששות חבריי מפני הטבה המופלגת המוענקת לחייבים, אשר כביכול שפר מזלם והם איבדו את כושר, במרכאות כמובן, שהם איבדו את כושר הסתכרותם, הם בעיקרם לטעמי חששות באלמה, אשר אינם מתממשים באופן תדיר. עכשיו, יש לזכור מה הייתה בעצם כל הסוגיה שנדונה. עכשיו אנחנו ניתן לנאמן להיכנס בעצם לנעלי התובע, החייב, פושט הרגל, ולנהל במקומו את התביעה. אני חשבתי שיש פה גם ניגודי אינטרסים מאוד מובהקים, מאוד בולטים באפשרות שתינתן לנאמן לעשות זאת. בין היתר סברתי כי מדובר במיעוט המקרים ובמקרים חריגים אלו לבתי המשפט אמצעים חלופיים למנוע תוצאה בלתי צודקת. לעומת זאת, אני חושש כי ביטול הלכת ידידיה, כליל, כפי שבעצם בסופו של דבר זו החלטת הרוב, כפי שקבעו חבריי, עתיד להביא לשחיקת מעמדו של החייב הניזוק, תוך נטילת זכויותיו לפרטיות ולאוטונומיה, במסגרת ניהול ההליך בעניין הפגיעה בכושר הסתכרותו. כל זאת, תוך יצירת ניגוד עניינים מובנה בין הנאמן לבין החייב הניזוק, באשר לאופן ניהול ההליך, ולהקשות על השגת פשרה אשר תשרת את צרכיו הפיזיים והנפשיים של פושט הרגל. בהקשר זה, ראוי לציין כי דיני הנזיקין מספקים באופן כללי במה מרכזית לעיצובן של נורמות חברתיות באמצעות המשפט הפרטי. זאת בפרט כאשר אחד הצדדים לתביעה הוא גוף שלטוני האמון על הסדר הציבורי, או גוף ציבורי ממלכתי כמו מגן דוד אדום, שאני אציג בפניכם פסק דין שהדברים שאני הולך לומר כרגע באו לידי ביטוי, אשר רף הרשלנות שיקבע ביחס אליו עשוי להשליך באופן ישיר, אני מדבר על מד"א לצורך העניין, על רמת הטיפול שתינתן על ידו במקרה חירום. לסוגיה זו נדרשנו בעניין ג'רבן סלחה. הערעור האזרחי התייחס לאחריות המצופה ממד"א להעניק למטופליו שירות רפואי הולם עד להגעתם למרכז רפואי זה או אחר לצורך המשך הטיפול בהם. השאלה שאנחנו דנו בה בערעור הייתה בין היתר, האם הרף שהציב בית המשפט המחוזי לבחינת אחריותו של מגן דוד אדום בגין נזקי המנוחה גבוהה מהדרוש. עכשיו, מה היה לנו? מי המנוחה? המנוחה היא פעוטה מהיישוב ג'סר זרקה, זה ליד קיסריה, שם על כביש 2, והיא הובאה למרפאה המקומית תוך שהובחנה במצב של התייבשות כמעט טוטאלי. הותקן לה עירוי שבמהלך הנסיעה באמבולנס סטה ממקומו, אבל לא היה חולק שאילו היה נבדק העירוי, הסטייה הייתה מתגלית והיה מותקן למנוחה הפעוטה הזו עירוי חדש, דבר שלא נעשה. אני חייב לומר ככה, אני חושב שכל אחד מהיושבים פה רואה במד"א
לא שירות מוניות. אחרת הוא יפנה למונית שתיקח אותו להילל יפה לצורך העניין, ומהילל יפה לבית החולים רבה, אלא גם לאיזשהו סיוע רפואי מציל חיים לצורך העניין הזה. אני כתבתי לעניין זה, ספק אם ישנה מחלוקת באשר לציפייה לקבל ממד"א את המענה המקצועי ביותר, וכי צוותיה יבחנו באופן תדיר את מצבו הבריאותי של מטופל אשר חייו מסורים בידיהם, ויוודאו ככל הניתן כי הוא מקבל את הטיפול הרפואי הנחוץ לו עד להגעתו למרכז הרפואי זה או אחר לצורך המשך הטיפול בו. מנקודת מבטי, זה לא מה שהיה במקרה הנוכחי. סוגיית חבותם של גופים שלטוניים בנזיקין התעוררה בין היתר בעניין אחר. אני מדבר כרגע, מפנה כרגע, לפסק הדין עיריית אשקלון נגד אחד אהרון פריבן. מה היה לנו פה במקרה הנוכחי? אהרון פריבן בא לאיזשהו מוסך וראה את הבעלים של המוסך על גג המוסך. הוא ביוזמתו החליט שהוא עולה לגג. הוא עלה לגג וצנח למטה. הוא פשוט דרך על משטח של לוחות פרספקס, שזה חומר אקרילי שמשמש גם לתעשייה וגם למסחר. אני מניח שזה על מנת להקנות אור למי שנמצא בתוך המוסך. עכשיו, אין ספק שהבעלים של המוסך לא הזמין אותו לעלות אליו למעלה, הוא ראה אותו, הוא טיפס בעצמו. ואיכן יכולה להיכנס האחריות, נניח, של עיריית אשקלון באופן כזה או אחר לנזקים? עכשיו, המדובר הוא בנזקים משמעותיים. האיש הזה הגיע אלינו על כיסא גלגלים, הוא פשוט השתתק, הוא נפצע באורך מאוד קשה. והשאלה באמת עלתה, מה החבות בעצם, אם כן או לא, של עיריית אשקלון? והאם יש לחייב אותה בנזיקין? מאחר שנטען, ופה הנושא, כי נפל גם במתן היתר עסק למוסך בשל האופן שבו נבנה הגג. דעת הרוב סברה כי מאחר שבעל העסק עצמו אינו חב בנזקי הנפגע באותה נסיבות, לא ניתן היה לחייב את הרשות המקומית, קרי עיריית אשקלון, אף אם נפל גם במתן היתר העסק. לעומת זאת, כפי שיארתי באותו עניין, אני סבור כי במקרים מסוימים רשות מקומית אכן עשויה לחוב בנזקי הנפגע בגין רשלנותה במתן רישיון עסק, אף אם בעל העסק לא חב ברשלנות. זאת בין היתר, מאחר שאיני סבור כי ראוי לגלגל את עלות התרשלותה של הרשות על כתפיו של הנפגע המזדמן, אשר התרה מזלו ורשלנותה הסבה לו נזק. לצערי, גישת חבריי צמצמה את היקף האחריות של רשויות שלטוניות בגין רשלנות, והגדילה את מעגל הנפגעים הפוטנציאליים העלולים שלא לקבל פיצוי הולם בגין רשלנות זו. יחד עם זאת, אני חייב לציין ולהדגיש כי קיימת גישה בפסיקה לפיה הקורבן אינו זכאי להגנה מפני נזק בלתי מכוון מצד הרשות, כאשר ההגנה מפני הנזק עולה יותר מתוחלת הנזק. לעניין זה, אני מבקש להפנות לערעור אזרחי פלונים נגד משטרת ישראל, שבו חברי השופט שטיין בעצם התמקד בעניין זה והפנה לעניין זה, וציין כך: כלל זה ממקסם את הרווחה החברתית על ידי התאמת אמצעי המנע לשיעור הנזק, להסתברות התרחשותו ונקיטת אמצעי מנע מוגזמים שעלותם מעפילה על תוחלת הנזק, מהווה בזבוז משאבים
שגורע מהרווחה החברתית. אני לא ישבתי בהרכב הזה, אבל נדמה לי שהוא כתב את פסק הדין על דעת שני החברים האחרים שישבו בהרכב. אני רוצה לעבור להפנות מבט נוסף לנקודה אחרת. אם להוראות המשפט הפרטי השלכות חברתיות ראשונות במעלה, כפי שהדגמתי בין היתר זה עתה, הרי מובן כי הדבר נובע מעצם האפשרות לאכוף את הדין. על כן, על בתי המשפט להקפיד כי דלתותיהם אינן סגורות בפני אלו המבקשים סיוע. זו דעתי ואני מדגיש אותה. בעניין סלמה עוזרי, עמדתי בהרחבה על החשש כי החלטות פרוצדורליות לכאורה תחסומנה באופן ניכר את היכולת של פרטים לממש את זכויותיהם באמצעות הידיינות משפטית. אותו עניין, כפי שאני מניח מוכר לכם, היה מדובר בדביעתם של עולי תימן שעלו ארצה בשנות ה-50 וצאצאיהם לפיצויים בגין הנזקים הנפשיים הקשים שנגרמו להם מחמת היעלמות ילדיהם ואחיהם מבתי התינוקות במחנות העולים בהם שוקנו עם עלייתם ארצה ומבתי החולים במסגרת הפרשה המכונה פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן. עכשיו, אני חייב להגיד משהו אישי פה בעניין הזה. פרופסור יפעת ביטון פה הציגה אותי, אבל אני חייב לומר, זה נקודת מבט מסוימת. אני באמת גדלתי בין הצריפים של אותה מעברה במשך שנים רבות. כלומר, נולדתי בין הצריפים האלה, ובעצם עד שנת 68, כמדומני, הצריפים האלה פורקו. והטראומה הזו של שהתרחש אז עם היעלמות הילדים האלו, היה דבר ידוע אצלנו בשכונה, ואני במעברה הזו, ואני זוכר את זה לאורך שנים כדבר שליווה לא מעט משפחות שם, כולל אחד המקרים שהילדה אותרה, ואני זוכר את ההתרחשות ואת ההתרגשות שהייתה אז בשכונה כשהיא באה לבקר מהמשפחה שהייתה אצלה. הסיפור הזה הוא סיפור קשה, שבעצם עוד לא מוצא את הפתרון שלו, ואנחנו רואים איך שזה עולה ויורד לא פעם. ואני חשתי בפסק הדין הזה שצריך לעשות איזשהו צדק מסוים, איזו אמירה מסוימת, והדבר הזה בא לידי ביטוי בפסק הדין. באמת, המילים שאני השתמשתי שם, שהדבר מעורר חשדות מטרידים על כל ההתנהלות, שבעצם עד היום עדיין לא התבררה ולא מצאה את פתרונה. אבל אלה רק האמירות שיכולתי לומר אז במסגרת פסק הדין, זה לא היה הנושא. אבל אם אני אשוב עכשיו לפסק הדין. בית המשפט המחוזי בתל אביב קבע כי לא קיימת מערכת עובדתית זהה לגבי כל המקרים של היעלמויות הילדים המתוארים בכתב התביעה, אלא מדובר במקרים שונים ונפרדים, ועל כן התובעים השונים, ועל כן על התובעים השונים, להגיש תביעות נפרדות כתביעות אישיות. בפסק דיני עמדתי על כך, כי מבין שיקולי המדיניות שיש לבחון במסגרת החלטה על צירוף תובעים, יש להתחשב באפשרות המעשית של מימושה המהותי של זכות הגישה לערכאות. בנסיבות מסוימות, החלטת בית המשפט המחוזי המאלצת את התובעים, במקרה הנוכחי, לפצל את תביעותיהם עלולה, הלכה למעשה, למנוע מהם את הגישה לערכאות נוכח אילוצים כלכליים,
זאת מאחר שפיצול התביעות עלול לייקר את ההליך עבור כל אחד מהתובעים באופן שיהפוך את ההליך המשפטי לבלתי כדאי. אבל לא רק זאת, ואני אגע גם בכמה היבטים נוספים. לעומת זאת, ככל שקיים מכנה משותף בין התביעות, העלות הכוללת של ההליך תפחת אם התביעות תתבררנה במאוחד, וכך גם עלות ההליך לכל תובע ותובע. זאת בשעה שהפער בין יכולתו של תובע אינדיבידואלי לנהל תביעה אישית לבין זאת של נתבע מוסדי חזק להתגונן מפני תביעה כאמור, מטה את הכף לטובת התובע. פער זה עלול למנוע מהתובעים להגיש את תביעתם או להסתפק בפשרה אשר שוויה נמוך מערכה אמיתי של התביעה. יתרה מזאת, גילם המבוגר של חלק מן התובעים בעניין עוזרי, עלול היה אף להקשות על ניהול תביעות נפרדות אשר עלולות היו להימשך שנים רבות. אנחנו ישבנו באולם ג' של בית המשפט העליון, שזה האולם הכי גדול, והאולם היה מלא במערערים, בבני המשפחות שלהם, כאשר חלק מהמערערים היו בעצם בשנות ה-90 שלהם, והמשמעות היא הייתה ברורה. מבחינתי, גם התוצאה הייתה חייבת להיות ברורה. בסופו של דבר קבעתי באותו עניין כי המסכת העובדתית המשותפת של התובעים השונים ושיקולי המדיניות החברתית שבמרכזם מימוש זכות הגישה לערכאות מחייבים כי התובעים יוכלו לצרף את דביעותיהם. מי שכך, חתמתי את פסק הדין במילים הבאות. כל אחת ממשפחות המערערים נושאת עמה מסע כבד של צער וכאב על אובדן ילדה. ואף חלוף הזמן אין בו כדי להוות מרפא. לצער זה יש שם ופנים, והוא נחווה באופן ייחודי ואישי בכל אחת מהמשפחות. לצד זאת, נדמה כי יש גם היבט משותף המאחד בין סיפוריהן האישיים של כל המשפחות. בחלוף 7 עשורים מהתרחשות האירועים, היבט זה מצדיק מבחינה עובדתית ומשפטית דיון מאוחד בפרשה היסטורית זבוכה וכואבת זו. חשיבותה נניח לעניין הזה, אפשר היה לדבר עליו עוד באמת אפילו להרחיב ולדבר, ועל כך גם נגעתי בהיבטים כאלה או אחרים בפסק הדין. חשיבותה של זכות הגישה לערכאות לשם מימוש זכויות מהותיות היא אף שהכתיבה את עמדתו של בית המשפט העליון כלפי תניות בוררות בלעדיות שהפכו לבלתי ישימות כעולה מפסק הדין בעניין אורתם סהר. ופה מספר מילים כללים, מספר מילים באופן כללי על העניין הזה. לא פעם, מצדדים לחוזה מסכימים כי סכסוכיהם יידונו במסגרת בוררות. לאחרונה, הצטברו מספר פסקי דין מהם ניתן היה להתרשם בטעות, כי כאשר תנאי בוררות בלעדי הופך לבלתי ישים, לא ניתן ליישב את המחלוקת בין הצדדים. קו המחשבה אשר החל לצבור תאוצה באותה עת היה, כי במקרים שבהם תנאי הבוררות פקע, אין בנמצא בורר המוסמך לדון בסכסוך. אולם עצם קיומו של תנאי הבוררות הבלעדית ממשיך לחסום את דרכם של הצדדים מפני גישה לערכאות שיפוטיות רגילות. בפסק הדין הובהר שאין זה הדין, אני מדבר כרגע על אותם סהר, וככלל יש להבטיח כי לצדדים תהיה הזדמנות ליישב את סכסוכיהם בבית המשפט כאשר תניית הבוררות אינה ניתנת לביצוע. אמנם באותו עניין הצדדים לסכסוך היו שניהם מתוחכמים ופערי הכוחות ביניהם לא היו ניכרים לעין ובולטים, אולם קיים חשש כי מתדיינים מתוחכמים ינסו להגביל את זכות הגישה לערכאות של צד אחר לסכסוך תוך הכפפתו
לתניית בוררות בלעדית, אשר במצבים מסוימים עשויה שלא להיות ישימה. יצירת פתח לחסימת זכות הגישה לערכאות באופן זה עלולה להשליך באופן חמור על יכולתם של צדדים פחות מתוחכמים ומנוסים לממש את זכויותיהם המהותיות, וזאת אין לקבל. לצד האמור, למשפט הפרטי עשויות להיות השלכות חברתיות משמעותיות. אף כאשר צדדים לסכסוך מצליחים להשוו מחוץ לכותלי בית המשפט, בצלל הכללים המשפטיים הנוגעים בדבר, לעניין. כשופט, לא אחת הזדמן לי ולעמיתיי לתווך בין הצדדים בהערכת סיכויי דביעותיהם, באופן אשר סייע להם ליישב את מחלוקותיהם בלי שניתן פסק דין מהותי בעניין. מדובר בפרקטיקה שיפוטית ההופכת לנפוצה במחוזותינו, ואשר אין להתעלם ממנה. די לעמוד על מספר ההליכים הרבים שמתקיימים בעניינם דיון בבית המשפט העליון, אך בסופם הם מסתיימים בעצם בהסכמות של הצדדים. כדי להיווכח כי תפקידו המעשי של בית המשפט בכלל, אני מקבל על כל ערכאותיו, אינו מתמצא בכתיבת פסק דין. מספרם של הסכמי הפשרה ההולך וגדל מעורר קשיים וחששות משמעותיים. כך בפרט באשר לשאלה אם הסכם פשרה משקף למעשה פערי כוחות בין הצדדים. כפי שציינתי בהקשרו של עניין סלמה עוזרי. על כן, על שופט הדן בתיק מוטלת אחריות שלא להסתפק בחתירה לפשרה בין הצדדים בכל מחיר, ולהתאמץ לראות את הצדדים, בני האדם העומדים בפניו. על אף חסרונותיה, גישה שיפוטית זו מאפשרת לצדדים להגיע לעתים להסכמות המועילות עמם באופן משמעותי ביחס לניהול ההליך השיפוטי השלם, עם כל הכרוך בכך. גישה זו אף חוסכת בזמן שיפוטי יקר, המהווה כיום משאב מוגבל למדי, ועל כן מטיבה עם הציבור בכללותו. הנה ככן, השפעותיו של המשפט הפרטי על החברה רבות ומגוונות. למשפט הפרטי יכולת להשפיע על חייהם של פרטים באופן ישיר, תוך פנייה לערכאה שיפוטית, ובאופן עקיף, תוך קביעת גבולות הגזרה למחלוקת. יש בו כדי לתמרץ גופים פרטיים ושלטוניים לעשות שימוש בזכויותיהם ובסמכויותיהם בחוכמה, ויש בו כמובן כדי להקצות את זכויותיהם של פרטים כמענה לסוגיות חברתיות חשובות. עיצוב המשפט הפרטי מחייב אפוא רגישות חברתית מצד מערכת המשפט, שמא נפגע מבלי משים באלו הזקוקים לתמיכה וסיוע, ולאשר קולם אינו נשמע תדיר, ולעיתים כלל לא נשמע. אני מודה לכם על ההקשבה, המשך כנס פורה ומענה. תודה רבה. תודה רבה, השופט אלרון. אם יש איזה שהן שאלות אולי בנושא של הגישה שהציג השופט אלרון, אני חושבת שחשבתי על איזה משפט, איזה משפט יוצא ממני כשאני שומעת את הדברים שלך, וחשבתי על משפט ממשלי, מים קרים על נפש עייפה ושמועה טובה מארץ מרחק. יש משהו, קודם כל כן, משהו כל כך יבש, יש שיר של זהב טיפוס קראו להם, שהם כתבו על החוק היבש, שהוא לא נרטב אף פעם, אפילו לא מדמעה של ילדה, הם כתבו את זה על האונס בשומרת. זאת אומרת, גם אנשי אומנות ותרבות מבינים את הקושי הזה שיש במשפט, זה משהו שדורש להרטיב באנושיות, במחשבה על האדם, ואתה הצגת את זה, ואני אומרת, זה מארץ מרחק בגלל שזה ממש לא טריוויאלי. אני חושבת שמי מאיתנו שהם אולי עייפים יותר במרכאות, במובן הזה שהם ותיקים יותר במשפט, יודעים כמה המצרך הזה של אנושיות בתוך המשפט הוא מצרך נדרש, ואני חושבת שחלק מהסיפור של אנושיות בתוך משפט היא גם הסיפור האנושי של השופט, כמו שהסיפרת כל כך יפה לגבי פרשת עוזרי.
ללא ספק. אני חושב שאומרים לו פעם שכל שופט בין היתר מביא את נוף ילדותו, וזה אחד הדברים החשובים, אני חושב, בשיפוט. שיפוט לטעמי הוא חוכמת חיים, שכל ישר וניסיון חיים. ובמובן הזה, הארץ שאתה מגיע ממנה, במובן הזה, היא ארץ מרחק עדיין לבית המשפט העליון. אז תודה על המרחק הזה שהלכת עד העליון, ותודה על המרחק שעשית עד אלינו. ואם יש שאלות ממש קצרות לשופט, אז בבקשה. אני רוצה לומר שאני בתור אזרחית ולא משפטנית, ממש ממש שמחתי לשמוע את ההרצאה הזאת. וכבעלת תפקיד פה במכללה, שנתקלת בוועדות משמעת וכולי, נתת לי כאילו הרבה, עוד עם כוח, אבל השראה, באמת לפעמים, כאילו, אנחנו רואים שהפרוטוקול או שנהלים לא מתאימים לנושא מסוים, ושהיינו רוצים לנהוג אחרת מטעמים כאלה אחרים, אבל אנחנו, גם אנחנו, שלא משפטנים, ועדת משמעת זה לא יושבים שלא משפטנים, כבולים לכל הנהלים, וזה נתן השראה, שלפעמים אפשר גם בתוך הנהלים למצוא את הדרך כדי להכניס את האנושיות ואת התפיסת עולם בכל הרקע. ומי כמונו חיים כאן באזור שהמעברה עוד לא הסתיימה לצער. אני חושב ששופט אסור לו שיהיה טכנאי משפט. תודה רבה לכם.